אוקיי, אופציות למנעולים נוספים לדלת. המנעול הכי נפוץ הוא מה שנקרא מנעול כספת, שמתקינים בעצם בחלק העליון של הדלת. מנעול הכספת הוא מנעול כפול שיניים, והוא נועל בריחים, 3 בריחים שנכנסים לחורים במשקוף. בתוך הבית יש מכסה, בעצם מסובבים אותו ואז הוא חושף את פתח המפתח, ואם מסובבים חזרה הוא מסתיר אותו, למנוע הצצה מבחוץ. זה בעצם מנעול כספת. מנעול נוסף הוא מנעול שנקרא Deadbolt, זו שיטה אמריקאית, גם כן מותקן בחלק העליון של הדלת. המנעול הזה בעצם מנעול מאוד בטיחותי אבל גם מאוד יקר, והנעילה שלו היא בעצם על ידי קליפת בריח החוצה שנכנס לתוך חור המשקוף. היתרון בבריח הזה שלא ניתן להסיט אותו לאחור בגלל הנצרה שלו. בתוך הבית מאוד קל וידידותי, פשוט מסובבים את הכפתור לנעילה ומסובבים חזרה לפתיחה.